מה קורה חברים? אנחנו בפרק ראשון של אולטימט אימאן. אל תתייחסו לאולטימט שנראה עכשיו, כן, זה ה-Team of the Week. אני פשוט הולך למחוק את הדבר הזה, כי היה לי מאוחר. פשוט לפתוח אחד חדש. אוקיי. 9, כן. כאילו אנחנו נפתח פשוט אחד חדש. זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. כאילו, אני זוכר ששנה שעברה פתחתי את האולטימט מאוחר יחסית, וכאילו בחרתי את מסי כמובן מאליו, כי היה שם את הארבע, גיזלמן, הגוארו, אלבה ומסי, אז בחרתי. פתאום אני רואה שאני מקבל את מסי ואני איזה שמחה, לא, ואז אני קוראת שזה לא. טוב, אין לי... עכשיו הם כאילו מתחילים להראות לנו איך זה עובד וזה. בוא'נה, לא אכפת לי, אני יודע איך זה עובד. לא, אין מה לעשות עם זה. וואו, מרקו. איזה דריב. שוט. זה יופי. בסדר, אבל אני יודע איך זה עובד. לא צריכים להראות לי מה זה לפגר. לא נגמר. מה LM פאקינג עושה בתפקיד חלוץ? בוא'נה, פיפה, לא הכי חושבים, אה? Who is your ultimate team? מי אתה? ייי. בוא'נה, כן. זה היה לו. חיים ממה שיש, זה כאילו, אני לא הצלחתי לעשות אחריו. אז בואו נשחק נגד ה-Team of the Week. בואו ה-Team of the Week חזק. טוב, אין חמאס אינפור, אז עזבו אותו. לואיס פאקינג סוארז. מה? איך רואים כזה? לא זה, נו. לא, עוד פעם הלכתי שם כל זה מפגר. טוב, אנחנו נשחק בסמי פה. לא, לא. כן. כן שם. זה להיות בטים אוף דה וויק. אוקיי, בדים יפים, מנז. סמי פה 6 דקות, בסדר, יאללה. בוא נשחק. בוא נפחד. מה זה קבוצה חזקה, ואני קבוצה מה זה חלשה. וכאילו בסדרה הזו אנחנו נתקדם בלאגים, זה יופי. אנחנו נתקדם עם הקבוצה הנוראית הזאת שראיתם עכשיו. וכן, אני לא רוצה להשיג קצת קוינס. אוי באמת. לראות את סוארז ואתם... זה תרדי מסירת התחלה, זה נותן לך כזאת תחושה רעה. באמת. תחושת התאבדות קלה. אבל אני יכול לנצח סבב פה, כאילו, אני מנצח סבב פה. אבל כשאני קצת חולה, אז לא חושב שלא מחודדים, אני יכול להפסיד. יש לי פה פאקינג 2 שחקנים מעל 90. כן. ככה! תעשה, נעל רבק. נעל. יופי. איזה, אוקיי, זה יפה. זה חמוד. אוקיי, מורטין. זהו, באו. סיים את זה. סחטה. cut the bullshit, מה זה? בוא'נה, הם טובים. אוקיי, צא, יופי. בוא'נה, אין לי מושג מי אלה, ויש להם שמות של קישים. אני לא מדבר על מרטנס ועל לצזה, what the fuck? אריקסון, בוא'נה, זה קבוצה. אני שם כסף, זה ה-Team of the Week הכי טוב שהיה. זה כבר מפחיד. סוארז, זה עוד יותר מפחיד. שים גם את מרטנס ככה, את אריקסון, זהו, זה שחיטה. אתם לא מבקיעים לי.
היו רק צריכים להוסיף את רונלדו מסי, זה היה נהדר. רוץ לכדור, רוץ! תן לזה שלידך, יופי. כי אתה עובר אותו, כל הכבוד, מרים, מגיע לאפס הזה, האפס הזה פועט ואתה עוצר את זה. בוא'נה, זה דברים הזויים. מה זה היה עכשיו? פאק. בוא'נה, יש תחושה שמישהו עולה לפה. אוקיי. אוקיי, הגעת. טוב, יאללה. בעיטה מרחוק. דפוק. מה זה? בוא'נה, מה אתה מנסה לעשות? כן, אני יכול לראות. יאללה, נמשיכים. כן. וואי, זה כיף. יואו, בוא'נה, זה היה קרוב. מה שהקטע הוא, שם שמים פורמים, כאילו בהתחלה של... כי הם מייצגים אותם, בוא'נה, זה חרא. עזבו, בהתחלה של... לא התכוונתי בה, לא, עזבו. חרא זה. אני גם לא... אתה יודע כמה עבדים שיגיע לחלק הזה עכשיו. כאילו בשביל לעשות את הסרטון הזה עד שזה יזריע, אני עכשיו עליתי, הייתי בקומה למטה, אל תשאלו. אתם לא יודעים לך מה הבית שלי, עכשיו אתם רואים אותי וקצת אותו. אז לא, זה לא החבר שלי, לא משנה. מה? לא, מה? בוא'נה, זה לא אפשרי. זה חרס. יופי, יופי. צור, למה? מי אתה? תחטוף לי את הכדור. טוב, אנחנו שנשחק נגדה, אבל בסדר. לא. תחטוף, אריקסן, או בדיוק אריקסן. חזרתי אחורה. עוד. שמתי כל קבוצה מקבלת ערבי אחד לפחות. בשביל שסקוואד בילדינג שהסקוואד בילדינג צ'אנל אתה מקבל את הערבים. לא! בואנה מניאק. לא, אני פשוט לא. פשוט לא. זה אהבת הקטע. כאילו מה? איזה קטע? לא ידעתי מה אני עושה אפילו. תגיע, יופי. לא בסדר, לא בסדר מה שקורה פה. יופי. מה? תיגע. טוב, בוא מה זה היה עכשיו? מה זה? היה עכשיו. בוא'נה, זה לא בסדר. לא, מה שקרה פה עכשיו, לא משהו שפאקינג צריך לקרות. אני יודע, לא יודע איפה אני פיזית ממוקם במסך, אבל אני חושב שאני מסתיר את השמות של קבוצה יריבה, זה טוב, נהדר. כי את האמת, השמות אבל צריך להיות הפוך, כי השמות של הקבוצה שלי פחות מעניינים. כי בינתיים היא סתם אפסית. הייתה לי קבוצה טובה, אבל מחקתי אותה גם כי לא יודע, התבקרתי סקוואד בילדינג צ'אלנג' אז די שמתי שם את כולם, כמעט. אז לא נראה.
בואנה זה קקי. כן, אני... מה? בואנה, איך זה עובר אתכם? אני לא יודע איך להתמודד עם מה שקרה פה הרגע. נראה לי יתנו לנו קוינס על אומץ. בואנה, די. די. לא, אני מיואש. בואנה, אני עייף. בוקר. מיואש. בואי נעשה גם סקואט. פעם בשביל הכיף כזה. התמכרתי לסקואט. סתם, לא סקואט גדול. סקואט של מה שיש כזה. מה אנחנו קוראים? אני גרוע. לא, זה עכשיו אחי. תינגה, מה אתה? תרחיק את זה, מה אתה נותן את זה? בסדר, הכל פאקינג נדפק. זה כיף כזה. זה הכיף בסרטונים. זה קטע כזה שכשתמיד מביאים לך מצלמה אתה מפסיד. וואו, בואו, יש לי פה יובש. תאמין עוד. כן. לא, ג'אביל סופח. אללה. מגיע לו מניאק. כולם פה מניאקים. בחיים שלא רואים. יופי. לא, בואו, זה אונס. פשוט אונס. זה משהו לא, פחות אהבתי, אוקיי. לא נורא, אוקיי, יופי. זה התקפה, רגוע, יופי, ניצנים, יופי. כל הכבוד. יופי. וואו! אוקיי, בום! יש לנו פאקינג גול. זה טוב, זה לא רע בכלל, המרטינז הזה. אוקיי, מרטינז, כואב לי. אוקיי, הבקענו גול. דקה 67, אנחנו יכולים לחזור, אנחנו יכולים לתת פה ניצחון. בוא נראה. די, נצא מרוכז. אני חייב לדבר למה זה פשוט משעמם כל כך. בוא, היום אין לי מישהו, למה אני פאקינג לבד בבית? לא יעבוד בקיבוץ בכלל ילדים. כאילו עכשיו מחשיבים את הגן וכל החרא הזה. יופי! טוב שוער, לא, רע שוער. טוב שוער. שוער ממש חשוב. אוקיי, מרטינז במבצע אישי מריב. אבל מרטינז מסיים את זה בעד שער. בוא נעשה קצת דביל. סמק, לא הצלחתי. יש! סמק ארס. יש! אוקיי. קשה בשעה שאנחנו מובילים על פאקינג זלאטן וסוארז. אוקיי, אחד מהם יצא, אני חושב. זלאטן אומייגוד, אוקיי, לואיס סוארז. השוער הזה נראה לי בן פאקינג 80. הוא רוצה פה כל כך...
אשלח אותו את מנחם הזה, יופי. מנחם מקפיץ, ננסה לפחות להקפיץ, אנחנו לפחות מנסים לעשות פה תעלולים. הם סתם עומדים ברקע וזמרים להם. גם כזלטן אליל, אללה. או ג'מל, יופי. אוקיי, וואו, בוא נע. כן, אחלה טוב. זהו? נבדל, שאלה, יאללה. בפרק משעמם, בסדר. פרק ראשון תמיד פרק משעמם, לא מבטיח את הסדרה, אבל הסדרה מבטיחה את עצמה. שלנו, די, זה קרן. אוקיי, זו השיטה שלי, אתה הולך פשוט לבן אדם הזה שפה, שאף פעם כמעט לא מצליח להגיע לקטע. אבל שהוא כן מצליח, הוא דופק ועולה נהדר לתוך הפאקינג שער. בסדר, אני משתמש בזה הרבה, אולי ראיתם. עוד פעם, מרטינז שלנו. מרטינז. מה אתה? בוא'נה, זה לא היה... לא חכם. יופי. מספר 9 שלנו, שם גול, לסוף. 3-1. 3-1. 3-1. אוקיי, יש, אני אוהב את זה, אני פאקינג אוהב את זה. בוא נראה. בוא נראה אותם חוזרים לכזה יופי. דקה 88, אין להם כבר כמעט סיכוי. נו, זה יש להם כאילו Team of the Week. כי הם מלכים, כי הם כל השאר חוץ מאיתנו. לא פוגע בעמוד, אפילו בוא רציתי לראות אם זה אושר ופוגע בצלם שם, רואים. השוער שם, אומייגה. זה השוער שלהם, לא! לא! פאול. אוי. אומייגה. לא, בסדר טוב. בסדר יופי. אוקיי, איך יקסד? הוא ירים. דמבלה גם ירים. סייבוד, הוא לא מצליח, כי אנחנו יותר טובים. וישמע גם דמבלה, כאילו. טוב. איך הוא הגיע ל-85 רייטינג פה, מה? זובי עלקו, יאללה. בוא נראה כמה קוינס קיבלנו למשחק הנוראי הזה. 942, אוקיי, נחמד. אוקיי, יופי. אולי נעשה עוד איזה משהו נחמד, או שפשוט נסיים את הפרק הזה. זהו, יש לנו רק 942. אין עוד איזה קבוצה נחמדת. מה זה? בוא נראה אם יש שחקן נחמד. אני חושב שאנחנו נתמקד בליגה שהיא ליגה אנגלית. אני חושב גולד, בוא נראה, יכול להיות שיש מישהו 942 שכן יכול להיות טוב ושיכול לתרום לקבוצה. 900, כאילו. בנטקה גבוה, אופה. בוא נשחקנים לא רעים. אנדי קרול. עכשיו בנטקה, אני... דק בלינד ועוד כמה כאלה. וואו, איזה פה. בואנה, אוהבים אותו. פשוט לא מבין לך. פרננדו, נחמד. יונג. אוקיי. מה, פה עוד איזה משמריב? פונטה זה טוב. לונג.
לינגארד, וואו, לינגארד. לינגארד זה חזק. לינגארד זה אומר הרבה. לינגארד הוא צעיר, נחוש. אני עוד חושב על זה, כאילו... אינגס. וולבק. שחקנים כאילו טובים, לא... אבל... דבושי. שמייכל פרייז. אלן. אלן זה יכול. יודעים מה, יש לי שחקן שאני מאוד מאוד רוצה לקנות. ופלאיני. פלאיני הוא... בוא נראה כמה פלאיני עולה. מה זה יכול? ואנחנו כותבים פלאיני. זה עושה F ומחפש. ואולי ככה. אני קשר. רגע. קשר. to Manchester United. או, פלאיני. יש גם שווייני, יש גם אותך. בוא נראה רגע קשרים בכללי. בוא נראה ב-900. יש מילנר. יש גם דרינקווטר זה טוב. ואני כן רוצה את פלאיני שאני לא רוצה אותו פה. בוא נראה אם עדיין הוא... בוא נראה אם כן מסתובב ב-900. אין. אז אין פלאיני. שדרינקווטר. אז זה הצחקנים בפרמייר ליג. ככה זה ונקלה ונסיים את הפרק הזה. סטון זה לא נעמיין. בוא מאוד מבאס, הייתי בטוח זה כאילו יש. פרננדו כן יכול להנהיג לתת לו את הקפטן, אני חושב. אם שאנחנו קודם פה אנחנו גם ניתן לו את הקפטן, אז גם זהה. דלה עלי. בוא נדלה עלי. אני חושב שנקנה דלה עלי. איך קנינו דלה עלי. אני מאוד אוהב את השחקן הזה, אני יודע איך זה עובד. דלה עלי הוא השחקן שאנחנו אותו נקנה. קנינו. מצוין. בוא נכניס אותו להרכב. מה? כאילו... אתם רוצים כימיה אתם? כאילו... אותך אני רוצה... יש את דלה עלי. שדלה עלי מאוד... הוא מתחבר פה כזה די... קבוצה של הליגה האנגלית. כן, טוב, שיפורים נעשה. אנחנו גם נהפוך אותו ל-CF או CS בחלוץ. חמוד. טוב, לא משנה. ככה נגמור את הפרק של היום, אני אעצר את הזרימה כי אני לא יכולה לעצור ככה את הסרטון. טוב, יאללה ביי.